אני מברך אתכם עוד פעם, ויש לנו כאן קהל נאמן שבא, לא חשוב כמה ההרצאות שלנו גרועות, ממשיכים לבוא. ואנחנו בכל אופן מנסים להשתפר, ואני חושב שעם ההרצאה הזאת, הסדרה הזאת של מירי אליאב פלדון, כך קוראים לה, המצב הולך ומשתפר. בפעם הבאה נביא את המלאך גבריאל בעצמו להרצות פה, משום שאנחנו מדברים על אישה יוצאת דופן, פרופסור מירי אליאב פלדון, שהיא גם מהחוג שלי, או אני מהחוג שלה, החוג להיסטוריה כללית, שזה חוג מפואר, שאני יכול כאן בקהל הזה להגיד שייסד אותו פרופסור צבי יבץ. ועוד מה שאני רוצה להגיד לכם, שזה החוג היחידי בארץ שהוציא מקרבו שישה פרסי ישראל, שזה לא דבר, כן, באמת, זה חוג באמת יוצא דופן טוב. אז בכל אופן, מירי, אני ארשה לעצמי לקרוא לה, היא למדה את התארים הראשונים באוניברסיטה העברית, ואת התואר השלישי, את הדוקטורט, בהנחייתו של יו טרבר רופר באוקספורד, והיא באמת מאושיות החוג הזה. היא פרשה איזה 10-20 שנה לפני שהייתה צריכה לפרוש, היא החליטה שהיא רוצה ללכת הביתה, אבל היא ממשיכה להיות פעילה באוניברסיטה, גם במסגרת הזאת, כפי שנתנו לה התראה קצרה, הייתה מוכנה לבוא, וגם בהרבה מאוד ועדות והחברה ההיסטורית והרבה מאוד פורומים, אישה מאוד מרכזית בתחום של היסטוריה ומחקר ואקדמיה בארץ. הנושאים שהיא עוסקת בהם זה זרמים אינטלקטואליים ברנסנס, תולדות הנצרות בעקבות הרפורמציה הפרוטסטנטית, ושאלות שקשורות בתגליות, בסחר עבדים, ועוד כהנה וכהנה. היא הייתה כמובן ראש החוג להיסטוריה כללית, ואחד הדברים הנוספים שלא ציינתי, היא הייתה העורכת והכוח המניע והמוביל את הכתב העת זמנים, שהוא כתב עת מאוד מיוחד שאנחנו מוציאים פה, שהוא גם בעל רמה אקדמית מאוד מאוד גבוהה, וגם עם עין אחת אל הציבור הידען והמתעניין, והיא גם עומדת בראש המכון ללימודים אירופיים על שם מוריס קוריאל. הספרים שלה הם רבים, שיצאו באוקספורד, בפריז, בהאצ'ט, ובאנגליה, גם כן במקמילן, ועוד בסדרה הזאת של, שאתם ודאי רובכם מכירים, הסדרה של האוניברסיטה המשודרת, ועד כמה שאני יודע, היא האדם היחידי שהוציא שם שלושה ספרים, גם בתחום הגילוי אמריקה, 500 שנה לגילוי אמריקה, הרפורמציה הפרוטסטנטית, ועל מהפכת הדפוס, כל אחד ספר בפני עצמו. עכשיו, הנושא שלנו כאן בסמסטר הזה יהיה הרנסנס של השטן, כפי שקראנו לו, כי אם אנחנו נקרא לזה כך, לפחות הוא ייעדר מהאולם, ומיעוטים נרדפים באירופה בראשית העת החדשה. יש לכם כאן תוכנית שהיא מרתקת, כמובן שמירי הציעה אותה, ואנחנו עבדנו קצת יחד על מנת שהדברים יתאימו לקהל הנוכחי, שהוא קהל של מתעניין ויודע, ולא נותר לי אלא לאחל לכם שהיא נעימה במחיצתה. אני מדי פעם אבוא ומדי פעם ממשיך בתפקידי כרקטור האוניברסיטה. אז בבקשה, מירי. קודם כל תודה רבה לרקטור האוניברסיטה וידידי פרופסור אהרון שי על המילים החמות. אני איכשהו בזמן האחרון קצת מפריע לי כשמציגים אותי בתור אחת מאושיות, זה יש משהו קצת כבד, עמוד תווך, אושיה. אבל אני באמת רואה את עצמי כ
חלק מרכזי מהחוג להיסטוריה באוניברסיטת תל אביב הרבה מאוד שנים, ולכן לא יכולתי שלא להיענות לבקשתו של פרופסור שי לתת בסמסטר הזה את ההרצאות, את סדרת ההרצאות הזאת בחסותו של הרקטור. תודה לכם גם שבאתם למרות הפיתוי להישאר בחוץ במזג האוויר היפה הזה, ואנחנו נבלה פה יחד כמה שבועות, ואני מקווה שתמצאו עניין במה שאני אנסה לומר כאן. אני רוצה להתחיל דווקא מציטוט מדברים שכתב תלמיד שלי לשעבר בפייסבוק לפני כמה שבועות. הוא פרסם באתר שלו בפייסבוק את התוכנית של הסדרה הזאת, והמליץ לידידיו שקוראים אותו בפייסבוק לקחת לבוא לשמוע את הסדרה, והוא נתן לכך שלושה נימוקים. הנימוק האחד, שזה למטרה טובה, כי כל ההכנסות הולכות למלגות, לסטודנטים, וזאת באמת מטרה יפה מאוד. הנימוק השני, הוא חושב שאני מורה טובה, והוא ממליץ לבוא לשמוע אותי. והנימוק השלישי, הוא אומר, כי זה יהיה נחמד לשמוע שפעם רדפו מיעוטים, אבל אחר כך הבינו שזה לא יפה והפסיקו. כמובן שכן, זה נאמר עם קורטוב של הומור, ואכן, כמו שכולנו יודעים, לא הפסיקו, והתופעה הזאת של רדיפות, רדיפות של מיעוטים, רדיפות של האחר, זו תופעה שהיא כלל אנושית, היא אוניברסלית, היא מתרחשת בכל החברות, בכל הזמנים, במידה זו או אחרת. אבל כמו כל תופעה אוניברסלית, יש בה עליות ומורדות, לא כל הזמן אותו דבר, והיא גם משתנה במהותה, בתכניה, ממקום למקום ומחברה לחברה. אני בפירוש, למרות שאני אומרת שזו תופעה אוניברסלית, אני בפירוש לא מבקשת לטעון שאין חדש תחת השמש. אני לא מקבלת את העמדה הזאת בכלל, או הביטוי הארמי היפה הזה, סדנה דאר אחד הבו, שבכל מקום תמיד אותו דבר. לא, בפירוש לא. אני גם לא מתכוונת לנסות למתוח קו או להראות את האנלוגיות בין מה שקרה בתקופה שאני אדון בה לבין למה שקורה עכשיו או למה שהתרחש במאה ה-20, לא בין מה שאירופה דאז לאירופה היום, לא למקומות שאני אדבר עליהם לבין מה שקורה כאן ועכשיו. אם יש אנלוגיות והן לפעמים מתבקשות, אתם תעשו אותם לבד, ואני לא אדבר על כך. אני כן כאמור לא מקבלת את העניין הזה של אין חדש תחת השמש. אדרבה, לכל תופעה אנושית יש היסטוריה, ובהיסטוריה הזאת של התופעה המסוימת הזאת, כל פרק הוא מאוד שונה מהאחר, ותפקידנו כהיסטוריונים הוא להסביר את המיוחד ואת המייחד כל פרק ופרק. בכל חברה שבמסגרת של רדיפת מיעוטים או אפליה של מיעוטים, בכל חברה המיעוטים הם אחרים. יש, כן, כל חברה יש לה המיעוטים שלה, האחרים, האחר שלה, והם לא, הם לא זהים ממקום למקום. יש פה ושם קבוצות שיופיעו בכמה פרקים, אבל לא כולם. ובכן, הזהות של המיעוטים היא אחרת, עוצמת הרדיפות היא אחרת, לפעמים זאת רק אפליה, לפעמים זו אפליה שגורמת להרחקה ולכל מיני צמצום זכויות, לפעמים זה כמובן רדיפות שמסתיימות באלימות או שמגיעות לרמה של אלימות ושל רצח עם ודברים קשים מאוד מהסוג הזה. עוצמת, כן, הזהות של הנרדפים, עוצמת הרדיפות, וזהותם של הרודפים היא לא תמיד אותה זהות.
זאת אומרת, זה יכול להיות השלטון האזרחי, זה יכול להיות השלטונות הדתיים, השלטונות הכנסייתיים במקרה של אירופה, זה יכולים להיות בתי משפט, זה יכול להיות ההמון המוסת, ואני קצת אדבר על הקשר בין השלטון להמון, כל זה משתנה ממקום למקום ומזמן מזמן לזמן. לכן, כיוון שזו תופעה אוניברסלית, אבל שבכל הזדמנות היסטורית יש לה פנים אחרות, לכן הסוגיה הזאת של רדיפת מיעוטים היא יכולה להיות מין נייר לקמוס, מין דרך לאבחון, לדיאגנוזה של החברה והתקופה שבה אנחנו דנים. כי היא מלמדת, התופעה הזאת, היא מלמדת על הרבה מאוד דברים. היא מלמדת מהם תפיסות העולם של הציבור או של החברה הספציפית הזאת, מהם האמונות שלה, ובעיקר, או במידה רבה מאוד, כפי שנראה, מהם הפחדים שלה, מהו הארגון החברתי שמאפשר לקפח או להפלות לרעה קבוצות מסוימות, מי הם בעלי הכוח והשררה באותה חברה, ומהי מערכת המשפט, איזה מין מערכת המשפט זו, ומה הם היתרונות או הכוחות והמגבלות שלה. הסוגיה הזאת של רדיפת האחר או רדיפת המיעוטים מעידה יותר מכל תופעה אחרת, שההתפתחות ההיסטורית איננה לינארית. אנחנו לא מתקדמים בקו ישר מן החושך אל האור, או מהשלב הפרימיטיבי אל השלב המתקדם. אין סוגיה שמדגימה את זה יותר טוב. אם אנשי תנועת ההשכלה, או כמו שקוראים לזה היום, הנאורות, כן, של המאה ה-18, ה-Enlightenment, אם אנשי תנועת ההשכלה האמינו שבאמת יש קדמה, שהאנושות נמצאת בתהליך של קדמה, של פרוגרס, ולכן הם הציגו את התופעות של רדיפות ואפליה, רדיפת יהודים, רדיפת מחשפות, רדיפה, כל הרדיפות למיניהם שאנחנו גם עוד נדבר עליהם, הם הציגו את התופעות האלה כאמונות תפלות וכפחדים לא רציונליים שהם נחלת העבר החשוך. ואנחנו, אנשי המאה ה-18, המשכילים, הנאורים, אנחנו מובילים את האנושות אל קדמה, אל השמש הזורחת, ולא יהיו יותר תופעות כאלה. את האמונה התמימה הזאת, שהיו שותפים לה כמה מגדולי הוגי הדעות של המאה ה-18, את האמונה התמימה הזאת, אנחנו כמובן, אנחנו בוגרי המאה ה-20, אם אפשר לקרוא לזה כך, אנחנו מזמן איבדנו. אני רוצה רק לתת כמה דוגמאות מהעיתון של אתמול. חשבתי וקראתי את העיתון בבוקר אתמול וחשבתי על ההרצאה של היום, ורק כמה דוגמאות של חדשות שנזכרו שם. שוב, אני לא מדברת על כאן ועכשיו. אתמול הייתה הפגנה גדולה, או שלשום הייתה הפגנה גדולה של הצ'רקסים. הטבח שנעשה בצ'רקסים באמצע המאה ה-19, שיש היסטוריונים שקוראים לזה ג'נוסייד, שרואים בזה טבח עם. זה היה באמצע המאה ה-19, הזיכרון, ולא בימי הביניים החשוכים, והזיכרון של הסיפור הזה עדיין נוקב וחזק גם כיום. היה אתמול, כמו שקורא לי עם תרופות, מכתב של פרופסור אורון, יאיר אורון, שעושה כל חייו במחקר של טבח הארמנים, והוא אתמול שוב כתב והזכיר שמן הראוי לזכור את רצח העם הזה גם כן, וזה שוב סיפור של ראשית המאה ה-20, אולי הטבח הגדול של התחלת, הראשון של המאה ה-20. היה אתמול הדוח השלם על צפון קוריאה, על מה שקורה בצפון קוריאה, עם מישהו שהשווה את זה לנאצים בדוח של האום, והיה סיפור קטן שאני לא ידעתי עליו קודם, על הילדים באי הצרפתי הזה, ראוניון, שמישל דברה, חלק מכם ודאי זוכרים את השם, ראש ממשלת צרפת, החליט שהאי צפוף מדי, ולעומת זאת בצרפת יש חלקים ריקים, אז ממשלת צרפת לקחה מאות, למעלה מ-1,000, ילדים
מריאוניון, מההורים שלהם, מתינוקות בני 3 חודשים ועד נערים, והעבירה אותם לכל מיני חוות בצרפת בתור כוח עבודה. זה היה בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-20, לא מזמן. ובכן, רק כן, מקבץ של דוגמאות להזכיר שהאמונה התמימה של הקדמה היא באמת חסרת יסוד. כאמור, אין התקדמות לינארית, אין התפתחות לינארית מחושך לאור, והפרשה שאני אדון בה במסגרת ההרצאות האלה מדגימה את זה לדעתי יותר טוב מכל. עכשיו אני רוצה לומר כמה מילים על הכותרת שנתתי לסדרה, הרנסנס של השטן. כן, הרנסנס לא צריך להסביר, אני בטוחה, אגב, קצת תמונות שיהיו פה זה באמת רק לאילוסטרציה ולעורר אסוציאציות. הרנסנס, שמוגדר גם כפרק בתולדות האומנות, אבל גם כפרק בהיסטוריה של אירופה. כן? יש פרק, מה שאנחנו קוראים העת החדשה המוקדמת, זה אפילו רק חלק, נאמר, מהעת החדשה המוקדמת, גם נקרא הרנסנס. וזה תמיד פרק היסטורי שמוצג כפרק של אור. באמת, האסוציאציה המיידית שלנו עם הרנסנס, קודם כל הציור הזה, הציור המפורסם של בוטיצ'לי, אבל אפשר לתת דוגמאות רבות נוספות, זה הציור המפורסם של רפאל, האסכולה של אתונה, עם כל הפילוסופים והוגי הדעות, גם של העת העתיקה וגם של זמנו. זה הפרק שמוצג תמיד כבאמת יציאה מהחשיכה של ימי הביניים, כך ראו את זה בני התקופה עצמה, השחר מפציע, מתחילים לחלק מחדש, בני התקופה עצמה, הוגי הדעות של הרנסנס, מחלקים מחדש את ההיסטוריה ואומרים, לא הייתה רק התקופה הקדם נוצרית והנוצרית, היו 3 תקופות, הייתה תקופה מפוארת בעת העתיקה, היה חושך של ימי הביניים, והנה אנחנו עכשיו יוצאים אל האור. וזה קודם כל באמת איזו התפרצות מדהימה של אומנות, ושל היופי של באומנות, שכולנו נהנים ממנו עד היום, כולנו עולים לרגל לפירנצה לראות את המבחר העשיר שיש באופיצי, אבל בכל מקום ומקום, היופי המדהים של אומנות הרנסנס, שהוא באמת קודם כל משדר אור ופולחן היופי וכל מה שקשור לכך. ואגב, את החידה הזאת, למה דווקא אז ולמה דווקא במקום הזה, איטליה, פירנצה, למה דווקא אז, אני מקווה שזה לא שלי, אבל אנא תקבו את הטלפונים. האחידה הזאת של למה דווקא אז ולמה דווקא באיטליה לא לגמרי פתורה, יש פתאום איזו התפרצות שצריך, עדיין צריך למצוא לה עוד הסברים למה היא מתרחשת דווקא אז. ואנחנו בדרך כלל בחוג להיסטוריה המפואר הזה שרוני שי דיבר עליו, אנחנו, ובכל חוגי ההיסטוריה, אנחנו באמת מלמדים את הפרק ההיסטורי של הרנסנס בתור פרק של אור, בתור פרק שבו מתרחשים הדברים המופלאים, קודם כל באומנות ובתרבות. אגב, אני לא יודעת אם היום, אבל לפני נגיד 10 שנים, כשהייתי מתחילה בכיתה לדבר על רפאל וליאונרדו ומיכלאנג'לו, אז כל הילדים היו אומרים, הסטודנטים, סליחה, כל הסטודנטים היו אומרים, צווי הנינג'ה. אז היום כבר אני חושבת שלא, אבל ובכן, כל באמת המאורות האלה המופלאים של האומנות, זה בראש ובראשונה, אבל לא רק באומנות, זה גם הפרק של פריצות דרך מרשימות ביותר בטכנולוגיה. אז יש 3 דברים בדרך כלל שמונים אותם יחד, השילוש הלא כל כך קדוש של המצפן, שתכף נחזור אליו, אבק השריפה הלא כל כך קדוש, והדפוס,
ובאמת אלה שלושה דברים ששינו באופן דרמטי את מעמדה של אירופה, את התרבות באירופה, את ההישגים של אירופה, הדפוס אולי יותר מכל, כן, יוהאן גוטנברג שנחשב לממציא הדפוס אמצע המאה ה-15 בגרמניה, וזה זאת הביבליה של גוטנברג, כן, ספרי הקודש, התנ"ך והברית החדשה, הספר הראשון המודפס באירופה, פעם ראשונה לא בכתב יד, למרות שהם מאוד ניסו בהתחלה לחכות כתבי יד. כן, המצאת הדפוס היא באמת אחת התמורות המרשימות והדרמטיות ביותר בתולדות המערב. הדבר השלישי, התופעה השלישית או התהליך השלישי ששוב משנה באופן קיצוני את מעמדה של אירופה בעולם, ממצב שבו היא איזה פינה נידחת ומסוגרת בעצמה למצב שהיא הופכת להיות מרכז העולם והתרבות ההגמונית בעולם ל-500 השנים הבאות, זאת כמובן תקופת התגליות וההתפשטות האירופית, ששוב רק כאילוסטרציה זה המונומנט הגדול בליסבון בפורטוגל, זה נבנה בתקופה הפשיסטית של פורטוגל, כל העוצמה הזאת, אבל הפגנת הכוח הזאת, כן, שורת המגלים הפורטוגליים פניהם אל הים, זה שעומד בראשם זה אנריקה הספן שנחשב לחלוץ התגליות, נסיך פורטוגלי, וזה מבטא את התחושה הזאת שהנה אירופה פורצת את גבולותיה והופכת להיות מנהיגת העולם. כן, אז זה בספרד, בפורטוגל, פה אתם רואים, כן, את המפה עם כל המסעות של המאה ה-15 והמאה ה-16, בפעם הראשונה בתולדותיה אירופה יוצרת קשרים עם יבשות שהיא לא ידעה על קיומן, עם חלקים שלא היה לה קשר ישיר איתם, אם אתם רוצים להשתמש במילה העכשווית, זאת ראשיתה של הגלובליזציה. והגלובליזציה הזאת היא פרי מעשיה של האירופאים. ואלה הדברים שאנחנו בדרך כלל מלמדים, כן? עשיתי חשבון שלימדתי 50 פעם את קורס המבוא לעת החדשה המוקדמת. בקורס המבוא הזה של העת החדשה המוקדמת אנחנו מדגישים באמת את ההישגים המופלאים של התקופה הזאת מבחינה אירופית. זה מאוד אירופוצנטרי, כן? זה ראיית ההיסטוריה מזווית הראייה של אירופה, ויש פה באמת פריצות דרך מדהימות. אבל לפרק הזה של ההיסטוריה, קראו לו פרק הרנסנס או העת החדשה המוקדמת, לפרק הזה של ההיסטוריה היו גם צדדים אחרים, היו גם היבטים אחרים, מה שהיסטוריונים מסוימים קראו לו הצד האפל של הרנסנס. יש כמה ספרים שנקראים בשם הזה, יש מאמרים, The Darker Side of the Renaissance, כל מיני ביטויים מהסוג הזה, ובהם מתייחסים לתופעות שונות שקשורות ברנסנס או קשורות בתקופה הזאת, לאו דווקא מה שאני אדבר עליו היום, אבל בלי ספק מה שאני אדבר עליו בסדרה הזאת הוא אחד מאותם צדדים אפלים, או אחד מאותם צדדים אפלים במובן של קשים, והעובדות לגביהם הולכות ומתבררות. יש עוד דברים מסובכים, בין היתר זו תקופה של עיסוק רב במגיה ובתורות הנסתר, שהם אולי ההפך מהרציונליזם שאנשי הנאורות רצו לייחס לאנשי הרנסנס, אבל זה סיפור אחר. מבחינתנו, את הרוח הרעה של התקופה הזאת מבטא בין היתר שובו של השטן, ולכן קראתי לזה השטן של הרנסנס של השטן, שובו של השטן. זה לא רק התקופה הזאת של המאות ה-15, 14, 15, 16, 17, הם לא רק התקופה של
שובה של העת העתיקה, שובה של הקלאסיקה, שובה של תרבות יוון, שובן של תרבות יוון ורומא, אלא זה גם שובו של השטן. לשטן יש היסטוריה ארוכה. יש אגב כמה היסטוריונים שכתבו חיבורים ארוכים על the history of Satan or the history of the devil, אבל אם מסתכלים באומנות למשל האירופית, של, גם של העת העתיקה, אפילו התחלת העת העתיקה הנוצרית, וגם של ימי הביניים המוקדמים, אתם כמעט לא תיפגשו בדמותו. כמעט לא רואים אותו. הוא גם נזכר פה ושם, הוא נזכר בביבליה, הוא נזכר במקורות, אבל באזכורים קלים מאוד. הוא לא דמות בולטת. והנה, מתישהו מהמאה ה-13, הוא מתחיל להופיע בגדול בכל מקום. אחד הציורים המוקדמים המפורסמים שלו זה הציור הזה. נחמד. אני מתנצלת אגב אם אני מקלקלת לכם את ארוחת הצהריים בסדרה הזאת, זה לא נושא מלבב. הציור הזה הוא מתוך ספר שנקרא הספר הענק, הקודקס ג'יגס או גיגס, קודקס גיגס, הוא מהמאה ה-13, כתב יד כמובן. זאת הברית החדשה, זה ספר שמכיל את הברית החדשה בלטינית, בגרסה של הוולגטה, עם עוד כתבים דתיים, זה לא את התנ"ך, רק הברית החדשה ועוד כתבים נוצריים אחרים, וזה נחשב, הוא נקרא הספר הענק, מפני שזה כתב היד הגדול ביותר, פיזית, הגדול ביותר, ששרד מימי הביניים, מהמאה ה-13, כיום הוא שמור בספרייה הלאומית בסטוקהולם, בשוודיה. וזה אחד הציורים המפורסמים מתוך הספר הזה, וזה אחד המקרים ככה דרמטיים של הופעת דמות שטן בתמונה במיוחדת של עצמו, פורטרט מיוחד של השטן בגדול בספרות האירופית. אבל אחר כך בקצב גובר והולך הוא מופיע המון. אני לא באמת, כדי לא להכביד ביותר מדי תמונות של מפלצות, רק כמה דוגמאות. זה שטן בכתב יד מהמאה ה-15, גם כן מאוד דרמטי. זה אוגוסטינוס, אחד מאבות הכנסייה, אוגוסטינוס בציור מהמאה ה-15 של צייר אוסטרי בשם מיכאל פאכר. מיכאל פאכר צייר בעיקר, הוא הביא, מיכאל פאכר הביא במידה רבה את אומנות הרנסנס לארצות של צפון אירופה, לאוסטריה, שוויץ וגרמניה, וצייר בעיקר מה שנקרא altar pieces, כן? תמונות מזבח גדולות, זה מופיע באחת מהן, ופה השטן נותן לאוגוסטינוס את ספר החטאים, ספר החטאים. וכן גם כן דמות מאוד בולטת כבר עם רוב המאפיינים שיהיו לה גם אחר כך. המאה ה-16 השטן ביום הדין, יש כן ציור גדול של צייר פלמי בשם יעקב דה בקר, צייר פלמי משנות ה-80 של המאה ה-16, ופה באמת כבר יש כל המאפיינים האלה. ואולי עוד דוגמה אחרונה מהמאה ה-16, זה קריקטורה שמציגה את לותר, את מרטין לותר, כשופר של השטן, כעושה דברו של השטן. כמובן קריקטורה קתולית אנטי פרוטסטנטית, וכמו שנראה לרפורמציה הפרוטסטנטית ולמלחמות הדת שבאו בעקבותיה, היה תפקיד חשוב מאוד בהחזרתו של השטן למרכז הזירה. אז זה רק כמה דוגמאות מהירות מאוד, או מבחר קטנטן, ממאות ציורים שבהם מופיע השטן, ולאט לאט הוא לובש מין דמות בדרך כלל די קבועה, זאת אומרת הקרניים, הזנב, אף של חזיר, סעיר מאוד, כל הרכיבים האלה יופיעו שוב ושוב, ויהיו באמת מאות, כאמור מאות דוגמאות של
דמותו של השטן, בויטראז'ים, בכנסיות, כמו שאמרתי, בתמונות מזבח, בציורים, בקריקטורות, ביורים, אנשים לא יכלו לברוח ממנו. בכל מקום, מהמאה ה-13, אבל מעיקר במאות ה-14, ה-15 וה-16, השטן נמצא בכל מקום. והשאלה שאני רוצה לנסות לשאול פה, זה מה קרה? מדוע העת החדשה המוקדמת הזאת, התקופה של הרנסנס ושל התגליות ושל ההתקדמות הטכנולוגית וכן הלאה, מדוע התקופה הזאת תסבול או תחוש בהתעצמות אדירה של רדיפות המיעוטים? בפניקה, בפניקה מפני מלאכתו של השטן. ובמעשי אכזריות איומים. מה קרה? ואיך זה מתיישב באמת עם התופעות האחרות של התקופה? אבל כדי להבין מה קרה במאות ה-15 וה-16, אנחנו צריכים ללכת טיפה אחורה. ובאמת הכוונה שלי היום היא להציג את ההקדמה, את ההקדמה בזמן גם, לתקופה שאנחנו נדון בה בהמשך הארץ הסדרה. אחד ההיסטוריונים שניסה לתת הסברים לשאלה הזאת, מה קורה, למה פתאום מתחילה התגברות ניכרת של רדיפת מיעוטים? שוב, הוא לא טוען שלא היה קודם. אין ספק שלמשל בתקופה הרומית, בקיסרות הרומית, רדפו מיעוטים, רדפו את היהודים, רדפו נוצרים בתקופות מסוימות, רדפו אחרים. אבל דווקא במה שנקרא ימי הביניים החשוכים, דווקא ימי הביניים המוקדמים והתחלת ימי הביניים המרכזיים, אנחנו כמעט לא שומעים על רדיפת מיעוטים. אנחנו מתחילים לשמוע על כך, אומר ההיסטוריון הזה, וההיסטוריון הוא R.I. Moore, שמו רוברט איאן מור, אבל כולם הכירו אותו בתור R.I. Moore, זאת כריכת הספר. הוא היסטוריון בריטי שחוקר את ימי הביניים, והוא נודע בעיקר בזכות הספר הזה, הוא כתב הרבה דברים חשובים, אבל זה הספר המפורסם ביותר שלו, The Formation of a Persecuting Society, היווצרותה או יצירתה של חברה רודפת. המהדורה הראשונה של הספר יצאה ב-1987, מאז התנהלו על הספר הזה ויכוחים אינסופיים בין היסטוריונים של ימי הביניים וראשית העת החדשה, והמהדורה השנייה, שזאת הכריכה שלה, יצאה בשנת 2007, זאת אומרת 20 שנה יותר מאוחר, ושם הוא גם עונה לחלק ממבקריו. כמו כל תזה היסטורית גדולה, יש לנו הרבה כאלה, כמו היא פרובלמטית, היא מעוררת ויכוחים, יש בה הכללות שאם מי שמומחה לפרטים תמיד יכול להצביע על החסרונות ועל החורים בטיעון הזה. אבל יש פה איזושהי תובנה שהיא בעיניי חשובה מאוד ושמשרתת אותנו, את כולנו, גם בימים אלה. מהי התזה של R.I. Moore? לטענתו, במאות ה-12 וה-13, זאת אומרת, אנחנו הולכים כן אחורה בזמן, במאות ה-12 וה-13 נוצרה באירופה המערבית, המרכזית והמערבית, באירופה המרכזית והמערבית, כלומר באירופה הקתולית דאז, נוצרה חברה רודפת, a persecuting society, זה ביטוי שהוא טבע. והחברה הרודפת הזאת בעצם קיימת מאז עד למאה, עד לימינו, עד למאה ה-20 או עד לימינו, עם כל הווריאציות שדיברתי עליהן בהתחלה, כן, הנרדפים משתנים, הרודפים משתנים, אבל החברה הרודפת המערבית קיימת. והוא אומר, בימי הביניים המרכזיים, כלומר באמת בסוף המאה ה-11, בעיקר במאה ה-12 וה-13, התגבשו באירופה דפוסים של רדיפות כלפי כמה וכמה קבוצות במקביל, בעת ובעונה אחת. והדפוסים האלה של הרדיפות, או כן, עם כל מה שכרוך בהם,
נוצרו הן על ידי הכנסייה הקתולית, אבל הן גם, הן באותה מידה על ידי השלטונות האזרחיים. אני אומרת אזרחי כדי להבדיל מכנסייתי או נוצרי, לא במובן של אזרחי מול צבאי, אלא אזרחי מול כנסייתי. גם השלטון החילוני הארצי וגם השלטון הכנסייתי, מהמאה ה-12 בעיקר, מתחיל ליצור הגדרות של מי הם המיעוטים, מי הם הקבוצות שהם לא חלק מתרבות הרוב ולכן אנחנו לא אוהבים אותם, או לכן אנחנו נוהגים בהם אחרת, ליצור לקבוצות האלה סטריאוטיפים, שעוד אחר כך יחזרו וישמשו בתקופות יותר מאוחרות. זאת אומרת, אין, ניקח את היהודים נאמר, ולא, כן, נוצרים הסטריאוטיפים של מי הוא יהודי, אין קודם, זה חשוב מאוד להדגיש, והוא הדין גם בקבוצות המיעוט האחרות. נוצרים הדפוסים של איך לנהוג בהם, באיזה צורה לדכא אותם, איך להרחיק אותם מהחברה, וגם מתחילים תהליכים של גירושים, זאת אומרת של, כן, של סילוק קבוצות המיעוט מתוך החברה. מה שמור אומר זה שיש כמה וכמה קבוצות כאלה, אני תכף אמנה אותם, וקווי הדמיון ביחס אליהם לא יכול להיות מקרי. הדמיון הוא לא בקבוצות עצמם. אין דמיון בין מצורעים למינים ויהודים. הדמיון הוא באופן שבו החברה מטפלת בהם. ולכן זאת חברה רודפת, מפני שהיא יוצרת דפוסים אחידים של התנהגות כלפי קבוצות של האחר. הדמיון הוא לא בין קבוצות הנרדפים, אלא בגלל מה שהמכנה המשותף שיוצרים הרודפים. ההסברים שלו למה זה קורה במאה ה-11, סוף ה-11, ה-12 וה-13, הם פחות נוגעים לענייננו, אבל הוא בעיקר מדבר על דברים דומים למה שיקרה גם אחר כך. יש תמורות כלכליות וחברתיות מאוד מרחיקות לכת מן המאה ה-11 ואילך. התמורות האלה מביאות לגיבוש של מערכות שלטון חדשות, אבל מצד שני הן מביאות גם, מולידות גם, התמורות האלה מולידות פחדים מפני התערערות הסדר הקיים ואובדן הכוח, וכל התמורות האלה, כן, דוחפות את השליטים, את השלטונות למיניהם, להתחיל להפנות זעם או להפנות את הכוחות החתרניים כלפי האחרים. יש כמה דוגמאות מאוד בולטות לעין מבחינת סמיכות הזמנים. ב-1215, כלומר תחילת המאה ה-13, מתכנסת הוועידה הלטרנית הרביעית של הכנסייה הקתולית, כן, הקונציל, הוועידה הגדולה של הכנסייה הקתולית, שהוועידה הזאת בחקיקה שלה ניסחה הרבה מן הכללים וההגדרות שחלו על מינים, אני תכף אסביר במה מדובר, על יהודים ועל סוטים למיניהם, כל התופעות שאנחנו מכירים של סימון יהודים, סימון המינים, סימון מצורעים, סימון זונות, כל זה בא מחקיקה של הוועידה הלטרנית הרביעית. באותו זמן, בדיוק, בראשית המאה ה-13, כן, 1208-1212, קמים המסדרים הנזיריים, מנזרי המנדיקנטים. מנזרי המנדיקנטים הם אותם נזירים שלא יושבים במנזר ואסור להם לצאת ממנו, אלא להפך, הם מנדיקנטים, כלומר הם נודדים וחיים בעצם מקיבוץ נדבות ועוסקים בהטפות, זה הפרנסיסקנים והדומיניקנים, ושני המסדרים האלה ובייחוד הדומיניקנים, אבל גם לפחות במאות הראשונות גם הפרנסיסקנים, עוסקים
גם בהטפות וחלק גדול, הטפות ודרשות, כן, כשהם נודדים ממקום למקום, וחלק מההטפות והדרשות האלה הם הסתה נגד המיעוטים, נגד האחרים, וגם הם הנזירים האלה, המסדרים האלה, ושוב בייחוד הדומיניקנים, נעשים שותפים לתופעה חדשה שקמה עכשיו גם היא, באותה תקופה, התחלת המאה ה-13, הקמת אינקוויזיציות. אנחנו נחזור לאינקוויזיציות עוד הרבה, כי זה מוסד שבאמת מהותו הייתה לרדוף מיעוטים, אבל האינקוויזיציות האלה של ימי הביניים, אני בכוונה משתמשת בלשון רבים, האינקוויזיציות האלה של ימי הביניים, שהיו בהתחלה בחסות הבישופים ואחר כך בחסות האפיפיור, היו בתי משפט זמניים לפתור בעיה של מינות במקום זה או אחר, אחרי שהם עשו את החקירה, אינקוויזיציה זה חקירה, אחרי שהם עשו את החקירה, מצאו את הגורמים המסוכנים, מסרו אותם לשלטונות האזרחיים, להאנשה, לאנישה, אחרי שהם היו עושים את הפעולה הזאת, הם היו מתפזרים, זאת, אלה לא מוסדות קבועים בימי הביניים. אבל אנחנו רואים, כן, הוועידה הלטרנית הרביעית, הקמת המסדרים המנדיקנטיים, הקמת האינקוויזיציות, כל זה קורה פחות או יותר באותו זמן. עם זאת, בשום פנים ואופן לא צריך לחשוב שהרדיפות בימי הביניים או בתקופה שאנחנו נדון בה, בעת החדשה המוקדמת, הם אך ורק פעולות של הכנסייה הקתולית. בשום פנים ואופן. אלא השלטונות האזרחיים וכל מיני גופים אזרחיים באמת לא דתיים שותפים לסוגיה הזאת או לפרשות האלה במידה רבה מאוד. החשיבות העיקרית של הספר של מור היא בטענה שלו שכדי להבין תקופה או להבין תופעה היסטורית אנחנו לא יכולים ללמוד את ההיסטוריה של כל קבוצה בנפרד אלא צריך לראות את המכלול. עכשיו זה לקח חשוב מאוד גם לנו, זה לקח להרבה היסטוריונים, אבל גם אצלנו במיוחד יש נטייה אצל עמיתי בחוג השני, אבל היום ההפרדות הן כבר לא כל כך חריפות, בחוג להיסטוריה של עם ישראל, ללמוד את ההיסטוריה של היהודים בנפרד. ואז פתאום, כן, יהודים בימי הביניים, פתאום מתפרצים איזה כוחות מבחוץ ומתחילים לאיים עליהם ולרדוף אותם. אבל מה שאומר מור, אי אפשר להבין מה קורה, אלא אם אתה רואה את כל הקבוצות. במקביל וביחד, ורואה את זה כתופעה אחת. וזה חשוב מאוד לתקופה שהוא עוסק בה, המאה ה-12-13, וזה עוד יותר חשוב לתקופה שאני אדון בה כאן. צריך להבין איך נוצרת חברה רודפת, או למה חברה רודפת מיעוטים מסוימים, צריך לראות את מכלול התופעות ואת קווי הדמיון ביניהם, ולא להפריד אותם לנתחים נתחים של כל קבוצה בנפרד. ובכן, מי הם הקבוצות הנרדפות בתקופה שמור עוסק בה, התקופה של ימי הביניים הגבוהים או ימי הביניים וימי הביניים המאוחרים? חזרתי כמה פעמים על המילה מינים. מינים זה המינוח העברי להרטים. הרזיה, תתקן אותי אם אני טועה, פרופסור ליוונית, הרזיה פירושו בחירה. אבל ההרטים הם האנשים שהכנסייה הדומיננטית מגדירה אותם כמי שבחרו לא טוב, בחרו לא נכון, והם מקבלים באופן בסיסי את האמונה באלוהים ובישו, אבל הם לא מקבלים בהכרח את כל הדוגמות הכנסייתיות. ולכן הם סוטים מהאמונה העיקרית, והם בגדר הרטים. הרטים בעברית מינים, וזה לא כופרים. אני מאוד מקפידה על ההפרדה בעיני הכנסייה הקתולית או בעיני הנצרות. הכופרים הם היהודים והמוסלמים, אלה שמחוץ לעולם הנוצרי, ואלה שבתוך העולם הנוצרי אבל
כן, קיבלו על עצמם אמונות שהן לא מתאימות לקו הרשמי של הכנסייה, הם בגדר מינים. ובכן, בימי הביניים מתחילות לקום כבר במאה העשירית, אבל בעיקר במאה ה-11 וה-12 מתחילות לקום קבוצות גדולות של מינים. קבוצות שמתארגנות במקומות שונים באירופה, בדרום צרפת, באיטליה, בהרי הפירינאים, במקומות, הרבה פעמים באמת בהרים ובמקומות קצת מרוחקים ממרכזי השלטון, אבל קבוצות גדולות של אנשים שבהשפעת מנהיגים מאוד כריזמטיים מאמצים תפיסות נוצריות אבל אחרות מאלה של הכנסייה הרשמית, עם ביקורת חריפה בדרך כלל על הממסד הכנסייתי הקיים. הוולדנזים, הם פחות נוגעים לענייננו, אני אמנה אותם במהירות, קודם הוולדנזים באיטליה, אחר כך הקטרים, או אלה או שקראו להם גם האלביגנזים. עכשיו, ואחר כך יהיו עוד, תכף אני אזכיר עוד אחרים, הכנסייה הקתולית גייסה את כל הכוחות שהיא יכלה לגייס, כלומר גם את השלטונות האזרחיים, את שלטונות המדינה, בניסיונות לחסל את תנועות המינות האלה, לחסל פיזית. אחד הדברים הידועים זה המסע הצלב נגד האלביגנזים, הקטרים או האלביגנזים, שהתנהל במאות ה... בראשוב, אותו מועד, כן, מ-1209 עד 1229, העשורים הראשונים של המאה ה-13, בהנהגת מלך צרפת, מי שהנהיג את המסע נגד האלביגנזים, היה דווקא מלך צרפת ולא הכנסייה. ואז זאת קבוצה אחת, או כן, קבוצה אחת של נרדפים, המינים, כיתות המינות, ואין ספק שזה העיסוק, הקבוצה הנרדפת ביותר, זה מעסיק את כל האוכלוסייה באירופה, זה מופיע בדרשות, זה מופיע בכתבים התיאולוגיים, זה מופיע בספרות העממית, זה מופיע בהרבה מאוד צורות. והאינקוויזיציות האלה של ימי הביניים שהזכרתי קודם, קמות כדי לטפל בהם. עכשיו זה גם משפט שכדאי שתזכרו גם להבא, אינקוויזיציה מטפלת רק בנוצרים. בנוצרים שהיא מגדירה כהרטים, שהיא מגדירה כמינים. האינקוויזיציות אף פעם לא טיפלו ביהודים או במוסלמים, אלא אך ורק באנשים שהוגדרו כנוצרים, שנחשבו לנוצרים, כי הם נטבלו לנצרות, אבל סטו מדרך הישר והם בגדר, מוגדרים בגדר מינים. זה עיסוק אחד גדול ומרכזי שבאמת במאה ה-13 וה-14 מגיע לממדים עצומים. המושג הזה אבל של מינים או של מינות שימש גם הרבה פעמים כאמתלה, כתירוץ לחיסול יריבים פוליטיים מכל מיני סוגים. היה סיפור שוודאי רובכם מכירים, זה הסיפור של ז'אן דארק, שגם כן הוא אשמה בין היתר גם במינות, והופקדה באחד המשפטים שלה, הופקדה בידי אינקוויזיציה כנסייתית. וסיפור גם הוא מאוד מפורסם, זה חיסול הטמפלרים, אני לא רואה מפה אם זה... כן, זה בסדר. זה חיסול הטמפלרים, מסדר הטמפלרים. מסדר הטמפלרים היה מסדר שקם בתקופת מסעי הצלב בארץ ישראל, אבל אחר כך הפך למסדר נזירי צבאי בעל כוח רב באירופה. הכוח שלו התחיל להדאיג מאוד את השלטונות, ולכן במקרה זה מלך צרפת, אבל אחר כך גם שלטונות אחרים,
פשוט חיסלו אותם. האשימו אותם במינות, האשימו אותם בכל מיני רעיונות מסוכנים, לא ברור באיזה מידה זה נכון או לא, ופשוט הוציאו אותם להורג. אז כן, המינים, ואחר כך, אחרי התקופה שמור עוסק בה, בתקופה שכבר מתקרבת לעידן שלנו, במאה ה-14, במאה ה-15, קמות עוד קבוצות גדולות של הרטים, של מינים, במקומות אחרים באירופה, שירדפו גם על ידי הכנסיות וגם על ידי השלטון האזרחי. הכוונה בין היתר לתנועה שקראו לעצמם הלולרדים. הלולרדים היו תומכיו של תיאולוג בשם ג'ון ויקליף מאוקספורד באנגליה, והם הפכו לתנועה גדולה וחזקה באנגליה, שפחות או יותר חוסלה, אבל שרידים שלה כנראה ירדו למחתרת או הצליחו לשמור על קיומם ועל אמונותיהם בסתר, ואחר כך כשתגיע הרפורמציה הם יצטרפו לפרוטסטנטים, אבל הם גם בגדר תנועת מינות מסוכנת מבחינת הקתולים. ובמרכז אירופה, בצ'כיה, בבוהמיה, ההוסיטים, תלמידיו של יאן הוס, שגם הם, אומנם בבוהמיה, הם הפכו לתקופות מסוימות, הם היו כמעט הרוב באוכלוסייה, וניהלו מלחמות נגד השלטונות הקתולים, אבל גם הם בסופו של דבר ירדו רובם למחתרת, או ממה שנשאר מהם. מבחינת המנהיגים שלהם, ג'ון ויקליף הצליח למות בשלום במיטתו באוקספורד, אבל אחר כך דאגו להוציא את עצמותיו מהקבר ולשרוף את גופתו, ויאן הוס הוא עלה למוקד ב-1415, למרות שהבטיחו לו שהוא יחזור הביתה בשלום. הזמינו אותו לוועידה כנסייתית בבאזל, הבטיחו לו שישמעו אותו ויתנו לו לחזור הביתה, אבל לא קיימו את ההבטחה אלא הוציאו אותו להורג. ופה בתמונה הזאת אתם יכולים לראות שאנשי הכנסייה עומדים מהצד וצופים, הם אלה שדנו אותו למוות, ומי שמוציא לפועל את גזר הדין זה השלטון הלא כנסייתי, זה השלטון האזרחי, מפני ש, וגם זה יהיה רלוונטי לענייננו אחר כך, מפני שלכנסייה אסור לשפוך דם, לאנשי כנסייה אסור לשפוך דם. הם לא הורגים, הם דנים, הם יכולים לדון למוות, הם יכולים לדון לעונשים גופניים, אבל את הביצוע של גזרי הדין שקשורים בשפיכות דמים, הם מעבירים לשלטון האזרחי. ולכן הם אפקטיביים רק כשהשלטון האזרחי משתף איתם פעולה. זה תזכרו גם לתקופה שאנחנו נדון בה. כן, זאת קבוצה אחת גדולה שמור, שאר-אי מור דן בה, כן, הרדיפות ההולכות וגוברות של תנועות מינות, עם כל הפחדים מפניהם, עם כל ההגדרות מיהו מין, עם כל הדרכים לנהל נגדם, רדיפות מכל הסוגים האפשריים. הקבוצה השנייה שהוא מזכיר בהקשר של ימי הביניים, שוב, המאות ה-12, 13 וקצת ה-14, הם המצוראים. Lepers, כן? Leprosים, המצוראים. זה סיפור מורכב קצת, כי לא ברור שבאמת כל מי שהוגדרו כמצוראים בתקופה הזאת אכן חלו ספציפית בבקטריה שגורמת לצרעת. יכול להיות שאלה היו גם מחלות אחרות. אבל כל האנשים שפיתחו סימפטומים של פגעים על הגוף הוגדרו בדרך כלל כמצוראים, והם נעשה הכל כדי להרחיק אותם מהחברה. עכשיו, הם גם הפכו למושג, לדימוי לאחרים. זאת אומרת, המינים לפעמים אומרים, הם מסוכנים כמו המצוראים. זאת אומרת, המינות היא מחלה מדבקת כמו הצרעת. היהודים מסוכנים כמו המצוראים. כן? זה הופך להיות לדימוי מאוד נפוץ. אבל קודם כל המצוראים עצמם.
אז הרחיקו אותם בכל מיני צורות, זאת דוגמה אחת, כן? זה ציור מהמאה ה-14 של אישה מצורעת שהולכת עם הפעמון שמזהיר מפני בואה. זאת אומרת, אחד הדברים, היו צריכים, סימנו אותם בכל מיני צורות, את הבגדים, כל מיני סימנים בצבעים מסוימים שהם היו צריכים ללבוש, אבל גם בהרבה מאוד מקומות הם היו צריכים, לא יכלו להתקרב לחברה הרגילה בלי להסתובב עם פעמון שמודיע על בואם, כדי שאנשים לא יתקרבו אליהם. לעומת זאת, יש גם כמובן בכנסייה הקתולית עד ימינו, אבל או לפחות עד המאה ה-20, גם גילויים של רחמים ורחמנות כלפי המצורעים. זה גילוף של פסל על קבר של קדוש בשם אלזיאר מסברן, אלזאיר מסברן, שמרפא את המצורעים. זה, הפסל הזה הוא משנת 1373, זאת אומרת כבר שלהי המאה ה-14. הצרעת לא נעלמה, כמו שאנחנו יודעים. יש אפילו, היה בירושלים, כן, היו בתי חולים למצורעים. התופעה הזאת של באמת בתי חולים מיוחדים למצורעים מתחילים במאה ה-12 באירופה. בדרך כלל קראו להם לזרי, בתים על שמו של לזרוס הקדוש, כן, בביבליה מתואר כצרעת, כחולה צרעת שישו ריפא. אז זה, אלה הם בעצם בתי החולים הראשונים. יש דברים שנקראים hospitals, או נקראים בתי חולים בימי הביניים, אבל שהם לא באמת בתי חולים, הם יותר בתי עניים, כן? בתי תמחוי ובתים שדואגים לעניים, אבל בתים שבהם, שמוקדשים למחלה, זה, אלה הם הלזרי האלה, בתי המצורעים. לא באמת טיפלו בהם שם, גם לא ידעו איך לטפל, אבל רצו להפריד אותם מהאוכלוסייה. כן? אז יש, הם יושבים בבניינים נפרדים משלהם. ושוב, הספרות והאומנות מלאים בדימויים שקשורים בפחד מפני הצרעת. אז כאמור, הצרעת לא נעלמה, אבל באמצע המאה ה-14 פוקדת את אירופה המגפה השחורה, שזה דבר, שזה מחלת הדבר, שמתפשטת במהירות עצומה, אנחנו נדבר עליה עוד קצת בנפרד. והיא איכשהו משכיחה את הצרעת, או היא מקטינה את חשיבותה של הצרעת, או את הפחד מפני הצרעת. לפעמים זה גם מתערבב יחד, הבבואות שחורות ודבר וצרעת, זה הכל דברים שרואים על האור, וזה מופיע, מופיע יחד. אבל בתקופה שמור מדבר עליה, מאה ה-12-13, לפני שמגיע הדבר, לפני פרוץ המגפה השחורה, המחלה המסוכנת, המדבקת, המפחידה, היא הצרעת. יש לנו מינים ויש לנו מצורעים, והקבוצה השלישית כמובן זה היהודים, שגם כן הרדיפה שלהם יש לה עדויות בולטות רק מסוף המאה ה-11. זאת אומרת, יש באימפריה הרומית, בתקופה הרומית, יחד עם הנוצרים, יש כל מיני הגבלות ואפליה של יהודים, אבל אחר כך דווקא בימי הביניים המוקדמים והאמצעיים, אין כמעט עדויות לרדיפת יהודים או התנכלות ליהודים באירופה. בכלל, ידוע לנו מעט על הקהילות היהודיות בתקופות האלה. הסיפור של רדיפות יהודים מתחיל בגדול, הייתי אומרת, עם הפוגרומים שמתרחשים בהקשר של מסעי הצלב. כבר מסע הצלב הראשון ב-1096, מתנפלים על קהילות יהודיות בגרמניה ובמקומות אחרים, ובאמת זאת, כל התקופה הזאת של מסעי הצלב, מסוף המאה ה-11 ועד סוף המאה ה-13, מסעי הצלב היו בדרך כלל מלווים בדרך בפוגרומים או בהתנפלויות על קהילות יהודיות. אז זה אספקט אחד.
האספקט השני שמתחיל גם כן באותו זמן, הסמיכות זמנים היא באמת מדהימה, זה עלילות דם. עלילת הדם הראשונה, זאת אומרת האישום כלפי יהודים שהם הורגים ילדים נוצרים ומשתמשים בדמם לצורך זה או אחר, לאו דווקא לאפיית מצות כמו שיהיה יותר מאוחר, הריגת ילדים נוצרים לצרכים פולחניים יהודים, הסיפור, עלילת הדם הראשונה שאנחנו מכירים מתרחשת דווקא באנגליה בעיר נוריץ' בשנת 1144, זאת אומרת אמצע המאה ה-12. יש על כך מאמר מאוד יפה, את הכובע שלי כעורכת זמנים, יש מאמר מאוד יפה של ההיסטוריונית מירי רובין בזמנים מאה ה-14 על עלילת הדם הספציפית הזאת, ושם באמת כבר בסיפור הראשון הזה יהיו מוטיבים שאחר כך יחזרו בכל עלילות הדם. במאות ה-12 וה-13 יש כ-150 עלילות דם, פרשות של עלילות דם ברחבי אירופה, שוב אירופה המרכזית והמערבית. הדימוי שוב של היהודים שצריך להיפטר מהם מתחיל להופיע באמנות, אין לפני כן, אבל הנה יש לנו ציור מן המאה ה-12, היהודים בגהנום, כן, כתוב על הקלחת, כתוב יהודי, ויש להם גם הכובע היהודי, זה אחד הדברים שבהם סימנו אותם בימי הביניים, הם היו צריכים ללבוש כובעים מחודדים כאלה, כן, זה אחד הציורים המוקדמים ביותר שיש לנו של יהודים כקבוצה שצריכה ללכת לגהנום וצריך להיפטר מהם. מתחיל באותה תקופה בסוף המאה ה-12 וה-13 מתחילה תופעה נוספת, זאת אומרת אמרנו פוגרומים, עלילות דם, תעמולה מהסוג הזה, ומתחילים לגרש קהילות יהודיות. מתחילה עונת הגירושים, תקופת הגירושים של קהילות יהודיות. אחד הגירושים המוקדמים שאנחנו יודעים עליו הוא הגירוש מצרפת בשנת 1182. לפי הוראת המלך פיליפ השני אוגוסטוס, זאת התמונה, אגב התמונה הזאת נמצאת פה בבית התפוצות. אתם יכולים לראות קודם כל שהמלך הוא המגרש, שוב זה לא עניין של הכנסייה, המלך החליט לגרש אותם מנחלתו, זה לא צרפת, זה הנחלאות של מלך צרפת, המלך הוא פיליפ השני אוגוסטוס, ואתם רואים את זה, ואתם רואים גם את הבגדים המסומנים, העיגולים האלה, זה עוד אחת מהצורות שבהם היו מסמנים את היהודים כדי שיזהו אותם. זה היה גירוש באופן יחסי לתקופה קצרה, הם הורשו לחזור ב-1198 תחת כל מיני מגבלות כלכליות חמורות, שוב גירשו אותם בשנת 1306, אז זה היה בהוראה של מלך צרפת פיליפ הרביעי היפה לבל, שזה אותו מלך שפקד על חיסול הטמפלרים, שוב אנחנו רואים את הקשרים, ב-1306 זה היה גירוש נוסף, שוב החזירו אותם, נתנו להם לחזור, ועד שהם גורשו גירוש כללי מכל נחלות אדמות צרפת, חוץ מהאדמות שהיו שייכות לאפיפיור בצרפת, גירוש כללי נוסף ב-1394. זאת אומרת סוף המאה ה-14. מאנגליה, אחרי שראינו עלילת דם בנוריץ', אחרי שאנחנו מכירים את הסיפור, אתם אולי עוד זוכרים את זה, היה ספר בילדותי שנקרא גיבורי מצודת יורק, הפוגרום הנורא ביורק, שבו נטבחו עשרות מבני הקהילה היהודית, ובסוף בא גם הגירוש, שוב בהחלטת בית המלוכה, הגירוש מאנגליה ב-1290, בניגוד לצרפתים ששינו את דעתם הלוך וחזור, אצל האנגלים זה היה סופי עד אמצע המאה ה-17, עד שקרומוול יתיר את שובם של היהודים, זאת אומרת להרבה מאוד זמן לא היו יהודים באנגליה, או לפחות לא בגלוי.
וגם במאה ה-12, ה-13, ה-14 מגרשים הלוך וחזור קהילות יהודיות מערים שונות בגרמניה או מחוזות שונים בגרמניה. זאת אומרת, התופעה הזאת של גירוש יהודים, גירוש קהילות יהודיות שלמות, מתחיל במאה ה-12 ויימשך לפחות עד סוף המאה ה-15, עד הגירוש המפורסם שהוא כבר ענייננו בתקופה שאני אדון בה, הגירוש המפורסם מספרד ואחר כך מפורטוגל. אז זאת הקבוצה השלישית, כן? אמרנו מינים, אמרנו מצורעים, אמרנו יהודים, והקבוצה הרביעית, שהוא דן בה מאוד בקיצור, אבל מאז פרסום, מור, דן בה מאוד בקיצור, אבל מאז פרסום הספר שלו יצאו על זה הרבה מחקרים, הם ההומוסקסואלים והזונות. הומוסקסואלים מקרב גברים, התיאולוגיה הנוצרית משום מה אף פעם לא התעניינה במיוחד בהומוסקסואל, בלסביות אצל נשים, אבל הומוסקסואלים מקרב גברים והזונות, אלה תופעות ששוב פתאום באמת בתקופה הזאת, במאה ה-12 ובמיוחד במאה ה-13, התיאולוגיה מתחילה לעסוק בהם הרבה מאוד, והמטיפים בכל הכנסיות, בכל הדרשות, בכל מקום, דורשים לסלק אותם, לחסל אותם, לסלק את הזונות, או לפחות לסגור אותן באיזה רובע משלהן. שוב, העניין הזה של לסגור את קבוצות המיעוט האלה ולהפריד אותם מהאוכלוסייה. לגבי ארבע הקבוצות האלה שהוא דן בהן, אפשר היה אולי למצוא עוד, אני גם אזכיר אולי אחר כך קבוצות שמשום מה יישארו כקבוצות קטנות נרדפות גם אחר כך בתקופה שאני אעסוק בה, אבל אלה ארבע הקטגוריות העיקריות. בתקופה הזאת מתגבשים, כמו שאמרתי, הסטריאוטיפים של הקבוצות השונות האלה, והמילה המשותפת או המכנה המשותף כלפי כולם זה טומאה. הם מטמאים את החברה, המינים, היהודים, המצורעים כמובן, והזונות וההומוסקסואלים, הם גורמים, הם מטמאים את החברה, ולכן צריך לפחות להרחיק אותם אם לא, ולסמן אותם אם לא בכלל לחסל אותם. כל הקבוצות האלה, בלי יוצא מן הכלל, בצורה זו או אחרת, הואשמו בהרעלת בארות. כן, בייחוד אחרי המגפה השחורה באמצע המאה ה-14, אנחנו מוצאים את הטיעון הזה שהמגפה פרצה מפני שהטמאים האלה הרעילו את הבארות, גם כלפי מינים, גם כלפי יהודים, גם כלפי מצורעים, גם כלפי הומוסקסואלים. וכולם, וזה מקשר את זה חזרה לחבר שלי, כולם בדרך זו או אחרת הוגדרו כמשרתי השטן. הם משרתים את השטן, הם נמצאים פה בשביל, השטן גייס אותם, אנחנו נראה אותו בגדול גם במאה ה-16, השטן גייס אותם ויש קונספירציות, יש קשר, הם קשרו קשר עם השטן כדי למוטט או לערער את אושיות, סליחה על המילה, את אושיות החברה הנוצרית. הם מסוכנים לחברה הנוצרית כי הם קשרו קשר בהנהגת הסרטן למוטט את החברה הנוצרית המהוגנת, עובדת האל התמימה. כל הקבוצות האלה סבלו בערך מאותן מגבלות, כפי שאמרתי, וכלפי כולם בזמן זה או אחר היו הוצאות להורג. כמעט תמיד בשריפה. הטמאים, את הטמאים צריך לשרוף. זה לא, כן, בניגוד לנגיד גנבים שאותם תלו, וכן, היו כל מיני צורות ענישה אחרות, אבל את האנשים האלה שהם מסוכנים כי הם טמאים והם מפיצים מחלות והם מדביקים את החברה, אותם צריך לשרוף כדי לא להשאיר להם שריד וזכר. השריפה זה הצורת החיסול האולטימטיבית. אז זאת התזה של מור לגבי המאות ה-12 וה-13, ואני חושבת שבאמת הוא צודק שבתקופה הזאת הונחו כמה מהיסודות של התופעות שאני ארצה לדון בהן
בתקופה שלי. אבל הטענה שלי היא, ולא רק שלי, של כמה היסטוריונים שעוסקים בעת החדשה המוקדמת, הטענה שלי היא שבמאה ה-15, מאמצע המאה ה-15, במאה ה-16 ועד לפחות אמצע המאה ה-17, בתקופה הזאת של 200-250 שנה, יש החרפה והחמרה חריפות מאוד של רדיפות המוניות. ורדיפות של קבוצות מיעוטים, גם אלה שמור הזכיר אותם, אם כי אמרתי המצורעים כמעט נעלמים, וגם קבוצות אחרות. ואני שואלת את השאלה למה? מה קורה דווקא אז שמחריף כל כך את תופעת הרדיפות? ואני רוצה לומר לכם ש גם אחרי היכרות עם המאה ה-19 והמאה ה-20 על כל הזוועות שלהם, המאות ה-15, ה-16 וה-17 הם אחת התקופות העקובות ביותר מדם בתולדותיה של אירופה. רק כדי להמחיש את זה אולי, אנחנו עכשיו השנה מציינים 100 שנה למלחמת העולם הראשונה, שנקראה, עד שפרצה השנייה, נקראה המלחמה הגדולה, והיא הייתה מלחמת העולם הראשונה, והיא באמת הייתה איומה. אבל מבחינתי, בתור היסטוריונית של העת החדשה המוקדמת, מלחמת העולם הראשונה, לפחות בזירה האירופית, היא מלחמת 30 השנה, שפרצה ב-1618 ונמשכה עד אמצע המאה ה-17, שבה נכחדה, זאת אומרת, חלק מהמלחמה עצמה וחלק מכל הזוועות שהמלחמה גוררת אחריה, בערך מחציתה של אוכלוסיית גרמניה. זאת אומרת, גם, כן, זאת הייתה, לא היו האמצעי לחימה ואמצעי ההשמדה הנוראים של המאה ה-20, אבל הזוועה הייתה אז, וזה מלחמה. אבל גם ברדיפות, זו תקופה שהצטיינה בשפיכות הדמים. וברדיפות האיומות של קבוצות מיעוטים מקבוצות שונות. הסיבה העיקרית לכך לדעתי נעוצה בפחד. אמרתי גם קודם, גם מור מדבר על פחדים, על הפחדים שמה, כן, הקבוצות האלה יערערו את החברה, אבל בעת החדשה מוקדמת אירופה נתונה בעידן של פחד. על זה עמד היסטוריון צרפתי קצת קונטרוברסלי בשם ז'אן דה לומו, שבאמת דיבר על אירופה של התקופה הזאת כעיר במצור. הם מרגישים כמו תושבים של עיר במצור. את הפחד הזה מבטאים בין היתר האיורים הרבים של ארבעת פרשי האפוקליפסה. יש גם בימי הביניים, אבל זה הולך ומתרבה. האסונות שמתרגשים עלינו, הזוועות שמתרגשות עלינו, הם בפתח ארבעת פרשי האפוקליפסה. זה כל, כן, זה איור של דירר מהמאה ה-16, אבל זה מופיע בהרבה מאוד ציורים ותמונות. אנחנו נמצאים, אנחנו בני אירופה, שוב, המרכזית והמערבית, אנחנו נמצאים במתקפה של מגפות, ואחרי המגפה השחורה, שתכף נדבר עליה, של מלחמות, של רעב, של אסונות טבע איומים, של זעם האל מכל מיני סיבות, אנחנו נמצאים תחת מתקפה. בנוסף על כך אנחנו באמת מרגישים במצור כי העולם המוסלמי מחתר אותנו. אלה הם הפחדים הבסיסיים, האיומים, שבאים לידי ביטוי בספרות, בשירה, בציורים, בדרשות, בכל ביטוי אומנותי ותרבותי שיש. מגפות. כמו שאמרתי קודם, הדבר השחור, כן, המגפה השחורה שהייתה מגפת דבר, הגיעה למערב אירופה אחרי שהיא נדדה ממזרח אסיה דרך המזרח התיכון,
ב-1347, בין אמצע המאה ה-14 עד 1350, בשלוש שנים האלה נכחדה מהדבר, נכחדו כ-60% מאוכלוסיית אירופה. במקומות שונים שליש, במקומות אחרים חצי, במקומות אחרים 80%. כ-60% מאוכלוסיית אירופה. מיליונים רבים של בני אדם נכחדו מההתפרצות הזאת של המגפה השחורה. ואין ספק שזאת הייתה טראומה איומה. אבל יותר מכך, אנחנו אומרים המגפה השחורה, ואנחנו חושבים אמצע המאה ה-14 ונגמר. לא. התפרצויות של מגפות דבר יחזרו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לא באותה עוצמה ולא באותו היקף גיאוגרפי כמו באמצע המאה ה-14, אבל כל אירופה תמשיך להיות חשופה להתפרצויות חמורות מאוד של דבר, של מגפת הדבר, לפחות עד אמצע המאה ה-17. אגב, זו שאלה מאוד מעניינת למה זה נפסק או מאוד ירד, לא נפסק לגמרי. יש לזה כל מיני הסברים מעניינים, אבל זה פחות מענייננו. התקופה שלנו, כלומר התקופה שאני אעסוק בה כאן, היא תקופה של חיים בצל הדבר, בצל מגפת הדבר. אבל לא רק דבר, והם לא תמיד גם ידעו להבחין. הבבואות שחורות, שזה גם כן יש לזה ביטויים דומים. למשל, זה איור לביבליה, לכתבי הקודש, מ-1411 של חולי דבר ומישהו פה, של חולים, הכהן הדת מנסה להתפלל בשבילם או לרפא אותם. בדרך כלל זה באמת אומרים שזה חולי דבר, אבל אם מסתכלים זה לאו דווקא דבר, זה יכול להיות, זה יותר סביר שזה הבבואות שחורות, כי הנגעים הם במקומות הלא נכונים. אבל זה לא משנה, הם גם לא כל כך הבחינו. דבר, הבבואות שחורות ומגפות אחרות שבאמת משחירים את השמיים באירופה כל הזמן, וכשה הרפואה, הרופאים, השלטונות, אין להם מושג איך להתמודד עם זה. אז יש כל מיני ניסיונות לבודד, לעשות באמת קרנטינה, לאוניות וכן הלאה, עוזר במידה מסוימת, אבל לא מספיק. אבל אגב, לא רק מגפות, אלא גם שיטפונות, יש סדרה שלמה של שיטפונות קשים, קצת מזכיר את מה שקורה היום, אבל שיטפונות קשים ברחבי אירופה, נהרות עולים על גדותיהם, שכונות שלמות שנמחקות, וזה הכל סימנים של באמת זעם האל, העולם השתגע ואנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה. זה גם כן תופעה מאוד קשה. שוב, זה בא לידי ביטוי לא רק בארבעת פרשי האפוקליפסה שהראיתי קודם, אלא גם בעוד מוטיב שנעשה מאוד פופולרי באותה תקופה, וזה מחול המוות, לדאנס מקאבר, כן? מחול המוות, המוות מחולל בינינו. אנחנו מוקפים במוות בכל מיני צורות. אני רוצה להזכיר לכם שגם בלי המגפות, אבל בוודאי בתקופת המגפות הקשות, תוחלת החיים של באירופה, של תינוק, של ילד שהגיע לשנתו הראשונה, בלי לספור את התינוקות שמתו בשנה הראשונה, כי אז אי אפשר בכלל לדבר על תוחלת חיים, אבל תוחלת החיים של ילד שהגיע לשנתו הראשונה באירופה של המאה ה-15 וה-16 וה-17 ואפילו חלק מה-18, תוחלת החיים היא בערך 30 שנה. זה לא אומר שאין אנשים שהגיעו לגיל 90, אבל הסיכוי לחיות לרוב האנשים היה נמוך מאוד. בגלל המחלות, בגלל המגפות, בגלל כל הצרות האחרות. והתוצאה היא שבאמת חיים כל הזמן בצל המוות. הרבה מאוד יתומים, כן, המצב הזה של ילדים שמתייתמים מאחד ההורים, משני ההורים, הוא מצב מאוד מאוד נפוץ, אלמנות, שוב, גם אז כמו היום, נשים בדרך כלל שרדו קצת יותר מגברים, אז בעיקר אלמנות, אבל גם אלמנים. כל התופעה הזאת קיימת. אם זה כן או לא
גרם לאיזה שוויון נפש כלפי מוות, או שוויון נפש כלפי ילדים, יש גם מה שטוענים כך, כי ממילא הם ימותו. על זה יש ויכוחים, אני לא אכנס לזה. אבל חיים בצל המגפה, חיים בצל המוות, אחת הדמויות המפחידות בתקופה הזאת זה רופא המגפה. זה, כן, זה מתוך איזה איור מהמאה ה-16, סוף המאה ה-16, הרופאים שלא באמת ידעו איך לטפל במגפות האלה, ובדרך כלל חלק גדול מהם היו בורחים מהעיר, זה אנחנו יודעים מהחקיקה שאומרת, שאוסרת על הרופאים לנטוש, אבל כשהם הסתובבו בעיר הם לבשו זה מין מסכת אבח כזאת, כן, כדי להגן על עצמם, אבל זה, הם הפכו להיות כמובן לדמות איקונית כזאת מאוד מפחידה. אז זה פחד גדול אחד ואולי הפחד. הפחד השני שהוא חדש לתקופה הזאת, ואנחנו נעסוק בו בנפרד בפרוטרוט, וזה קשור באמת להופעתו של השטן, זה הפחד ממכשפות. זה לא בימי הביניים רבותיי, לא בעת העתיקה, פה ושם יש, אבל הגל הגדול של פאניקה מפני מכשפות סתניות, כלומר מכשפות שמשרתות את השטן, זה התקופה הזאת. זה מתחיל בסוף המאה ה-15, המאה ה-16, המאה ה-17. כמו שאמרתי, השטן מסתובב בינותינו ומגייס את כל הנשים הסכנות המסכנות האומללות האלה לשרת אותו. וזה פחד גדול ואמיתי, ואנחנו נראה את זה, והרדיפה שלהם היא איומה. היא איומה, והיא גם לאו דווקא על ידי הכנסייה, אפילו פחות על ידי הכנסייה, ויותר על ידי השלטונות החילוניים, גם באירופה הקתולית, גם באירופה הפרוטסטנטית. רק להקדים פה את המאוחר, וכדי לתת לכם את המושג, ההערכה היא שמסוף המאה ה-15, או מאמצע המאה ה-15, ועד אמצע המאה ה-17, היו כ-100,000 משפטים של מכשפות, ולפחות 50,000 בני אדם הוצאו להורג באשמת כישוף, שוב בשריפה, חוץ מבאנגליה שהם תלו אותם, אבל בדרך כלל בשריפה, ורובן היו נשים, רובם היו נשים, לא כולם, אבל בערך 80% היו נשים. אז יש באמת פאניקה, זה מה שנקרא בספרות, כך נקראים הספרים, the witch craze, כן? הטירוף של המכשפות, הפאניקה מהמכשפות, זה התקופה שלנו. כלומר, התקופה שאנחנו נדון בה. אז זה כן? המגפה, המכשפות, וכמו שאמרתי קודם, העולם המוסלמי. ההתפשטות הגדולה של של האסלאם, בייחוד בתקופה העות'מאנית, העות'מאנים, הטורקים העות'מאנים, שממש מתחילים לסגור על אירופה, מדרום אירופה, דרך כן, המזרח התיכון וצפון אפריקה, אירופה מורגישה מחותרת על ידי האסלאם, ולזה אנחנו נקדיש את שתי הפגישות הבאות שלנו, האם זה באמת איזה התנגשות ציוויליזציות, כמו שקוראים לזה היום, מה הם הסיבות לפחד הגדול הזה, אבל המוסלמי או הטורקי, הטורקי בשערי וינה, כמו שתמיד היו אומרים, מפחידים את הילדים גם, זה אחד הפחדים העמוקים של התקופה שאני אדון עליה. ואחר כך, וזה כמובן החידוש הגדול או הבעיה הגדולה, זה השבר באחדות הנוצרית. בהתחלת המאה ה-16, קודם הראיתי את דמותו של לותר כמשרת השטן, בהתחלת המאה ה-16 פורצת הרפורמציה, אירופה מתחלקת לאירופה הקתולית שנשארת קתולית תחת ההגמוניה של רומא, ואירופה שמאמצת נצרות אחרת, נצרות הפרוטסטנטית לסוגיה, ומתחילה תקופה של רדיפות דתיות ומלחמות דתיות מהנוראות ביותר בתולדותיה. אז יש לנו פה פרשי האפוקליפסה של התקופה הזאת, של העת החדשה המוקדמת, ובהם לדעתי נעוץ ההסבר, בפחדים מפניהם, נעוץ ההסבר
לריבוי הרדיפות של האחר, של המיעוטים, של אלה שנחשבים לטמאים, לאלה שנחשבים למשרתי שטן ומסכנים את, את התרבות המהוגנת, הטובה, הנוצרית, הוותיקה. אז זאת הפרוגרמה, כפי שאמרתי, זה נושאים לא מלבבים לפני ארוחת הצהריים, אבל זה אחד הפרקים, אני חושבת, החשובים בתולדות המערב. תודה רבה.